שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. בעקבות האירועים וההתרחשויות הצבאיות והביטחוניות בתימן והתערערות השלטון במדינה, החלטנו לחזור הערב אל אחת הקהילות היהודיות הקדומות בעולם, ששורשיה מגיעים עד תקופת בית ראשון, קהילת יהודי תימן. עם קום המדינה עלו מתימן לישראל 52,000 יהודים, ובשנים האחרונות עולו לישראל 200 יהודים במבצעים מיוחדים של הסוכנות היהודית. כיום חיים בתימן ככל הנראה 80 יהודים בלבד, 50 מהם גרים בבירה צנעא. עוד מעט נראה תמונות נדירות מתימן שצילם החוקר נפתלי הילגר. שבוע טוב לך נפתלי הילגר, הצלם וחוקר יהדות בכל העולם, אתה מצלם בכל אתר ואתר, עוד מעט נראה את התמונות שלך. ובהמשך אנחנו שמחים לארח את מי שמשמר את הצלילים והפיוטים של יהדות תימן, כוכב הזמר התימני ציון גולן. שבוע טוב לך ציון. עוד מעט נדבר גם איתך, אבל תחילה אנחנו רוצים לשוחח עם בני הזוג נדרה ולוי פאיז. שבוע טוב לכם. נדרה, את התחתנת עם לוי בגיל 12 בתימן, נכון? בגיל כל כך צעיר, זה היה מקובל שם ככה? הם נוהגים בתימן להתחתן בגילאים האלה. כן. ככה, פשוט זה... מחתנים אותם בגילאים האלה כי אין שם לימודים, לא לומדות הבנות, רק הבנים לומדים אצל המורים. ואז מחתנים אותם סיבות כאלה ואחרות, כי יש בחורות שבעצם הולכות לערבים מתאסלמים ו... רוצים לשמור על היהדות? לשמור על היהדות וגם, כן. באיזה שנה התחתנת? 80 ו... לא זוכר. כן, אבל כמה שנים מאוחר יותר עלית לארץ, נכון? ביחד עם לוי, מה אני אספר? אתה היית בן 14 כבר, מבוגר בשביל להתחתן בתימן. גדול מדי. ספר לנו, נדמה לי שהלכת למצוא את הכלה, הייתה מיועדת לך כלה אחרת, נכון? אבל כשראית את נדרה אמרת, זאת כלתי. כמו שאתה יודע, בתימן, הרי לא אתה מחליט מי להתחתן. ההורים מחליטים לך, משדחים לך איזשהו שידוך המישהי, וככה מחליטים שאתה הולך ומתחתן. למזלי, אז הייתי צריך לסע עם סבא שלי, בדיוק לראות את הכלה שהייתי מיועד להתחתן איתה. וראיתי את נדרה. בבית של ההורים שלה ככה היה על הדרך. וזהו, אמרתי לי, רק איתה מתחתן. ובעצם התחתנתם וכעבור כמה שנים עליתם לישראל, נכון? 3 שנים אחר. כן, הייתם מאוד צעירים, ממש בני נוער של היום. שקעתי לצאת את גיל 17. 17, כן. ומה קרה? איך החלטתם פתאום לעלות לישראל? מי החליט? ההורים? מה קרה? תראה, זה לא הייתה החלטה. חיכינו לזה כל כך הרבה שנים, שכל היום שאנחנו היינו... בזמנו הייתה תוכנית רדיו של שחק עטבי מעקר, צם בטח מכיר את זה. שהיינו כולם שנים וחמישה יום משדרים לנו איזה חצי שעה, זה האות היחידי שהיינו מקבלים מה קורה פה בישראל. אז ציפינו כל כך לרגע הזה לעלות, וזה לא שהחלטנו פתאום לעלות, היינו מחכים כל רגע לעלות בישראל, וכשהגיעה השעה עזבנו הכל ועלינו. כן, את זוכרת את היום הזה, יום החתונה? נכון, לבשת את שמלת הכלה, ואת אומרת שזה היום הכי מאושר בחיים שלך, והיית כל כך צעירה, ובעצם את סבתא בגיל 30 ומשהו, נכון? נכון. יש לכם נכדים, ללוי 3 נכדים. שתי בנות. יפה מאוד. והיית בת 30 ומשהו, נכון? כשהיית כבר סבתא. 34, 35. כן. איך ההרגשה הזאת, כשאת כל כך צעירה וכבר יש לך שבט שלם, שאת מנהלת של ילדים ונכדים? כיף. איך זה בארץ לעומת תימן? את מתגעגעת קצת לתימן? האמת, כן, הייתי אז שערים, התגעגעתי לתימן, אבל לא הייתי מוכנה לחזור עם כל מה שקורה היום. הייתי מוכנה אז, לפני, לצאת לטיול, כן, וזהו. זאת אומרת, הייתם מוכנים לחזור לתימן, אבל זה קצת מסוכן היום, נכון? יש לכם עוד קשר עם תימן? אתה לא? לטיול, כן. לטיול, כן. לא, אני ברור, כן, לטיול, אבל אתה מוכן. אנחנו ראינו קודם תמונה שלכם כשממש בצעירותכם, כפי שצילם אתכם נפתלי הילגר, אולי נראה, הנה, זאת התמונה. אתה צילמת את זה, נפתלי, נכון? כן, צילמת את נדרה ולוי באותו יום שהם עלו לישראל. נחתם כאן, ו... גם בספר, ספר נכון. זה היה רגע מאוד מרגש, כי זה באותו רגע נדרה גם פגשה את אחותה בפעם ראשונה בחייה. שעד אז רק שמעה עליהם בסיפורים, ואחותה עלתה הרבה שנים לפני נדרה לכאן, אז יום מאוד מרגש. כן, ועד כמה אחותך יותר גדולה ממך, נכון? היא
בת 50 או משהו. כן, אבל היא עכשיו בארץ ואתם בקשר טוב וכל המשפחה איתך בן. כן, יש לי הרבה חנות פה. שאלו בשנות ה-50 ושבאנו, מאוד שמחנו, נפגשנו ביחד, היה כל כך כיף, ממש. אני זוכר בית לך לתימן באחת הביקורים שהיית ממש ילדה. את התמונה של האחיות שלה, זה בעצם הפעם הראשונה שראית אותם, אני חושב שאז בתמונה בסעדה, אני חושב ששנת 88 או משהו כזה. תגיד, מה לך, אתה נראה לי יקי כזה ולתימן, מה אתה מחפש בתימן? תימן, אחת המדינות המרתקות ביותר שאני אי פעם ביקרתי. מרתקת גם מבחינת הנופים, האדריכלות, ואחר כך זה מספיק כדי לבקר פעם אחת, אבל אחר כך נוצר הקשר עם החבר'ה האלה, עם לוי, עם נדרה, עם המשפחות היהודיות בתימן, ויכולתי לעשות איזשהו קשר בין המשפחות החצויות, גם בתימן וגם בארץ, וזה גרם לי לנסוע שוב ושוב לשם. כן, אז אולי אנחנו נראה קצת תמונות שצילמת בצורה מקצועית. אני רואה את לוי, לוי לומד אצל המורי, נכון? אצל המורי של הסבא שלו, כן. דוד פייז, והנה היום העלייה, שלוי הגיעו לכאן לארץ, הבת הקטנה שלהם, מה זה? איפה הפאות שלך, לוי? אין פה. הנה, הבת הצעירה של נדרה ולוי, ביום העלייה, בת חודשיים, היום היא כבר אימא לשניים. כן, כן, אלה באמת ימים שעברו. אבל הקשר למשפחה, משפחת צברי ופייס, התחילה בתימן. זאת אחותה של נדרה, ביום שהם הגיעו לכאן. התרגשות הזאת, לוי מנהל מאוד, בחור מאוד חרוץ, התחיל לעבוד במפעל בשר. היום לוי, אתה צנוע מאוד, אתה מנהל לך מפעל בשר היום. ושניהם בעצם נקלטו מאוד יפה כאן בישראל, אבל זאת בעצם הפעם הראשונה שפגשתי את נדרה בתימן, שנת 87. נדרה ילדה יפה בת 9, 10, ודרך אגב, היא הייתה היחידה בבית שהתייחסה למצלמה שלי. וכל פעם ששאלתי את המצלמה, נדרה רצה לשים עוד. נדרה עם אחיה יעקב בשוק של צעדה, באמת המפגש היה בתנאי מחתרת, והנה התמונות שהבאתי לכם בביקור השני מקרובי משפחה שלכם כאן בארץ. זה באמת אחד הרגעים המרגשים להביא למשפחה פה את העדויות, את המסמכים והתמונות של קרובי משפחה כאן. ופה חגגנו ביחד בשנת 88 את ליל הסדר, זוכר את סבא? וסבא בעיר העתיקה, ליל סדר, באמת משפחת צברי, בעצם שתי המשפחות היהודיות האחרונות שנותרו אז בעיר העתיקה של סבא, של קהילה שאז מנתה סדר גודל של 1,000 יהודים שמאוד רצו לצאת, כמו שלוי אמר, אבל לא היה להם שום אפשרות. השלטונות סגרו עליהם, לא אפשרו להם לצאת, לא אפשרו להם גם לצאת, ליצור קשר עם העולם החיצון. משפחות חצויות. זה גם היה, לא מודיעים לך, נגיד, שבוע או שבועיים מראש. זה מהרגע להרגע. זה עכשיו, בעוד שעה תעשי. זה פשוט. אתה עוזר כל מה שיש לך לאוטו ונוסע. איך הגעת לתימן, נפתלי? מה? תראה, קודם כל עם דרכון זר, כמובן, לא עם דרכון ישראלי, גם היום בלתי אפשרי להגיע עם דרכון ישראלי, ואז בימים הראשונים, כמובן גם אסור למישהו לדעת שאני ישראלי, הייתי צריך להסתיר את כל הסימנים האלה, הייתי בבית של נדרה וההורים שלה במשך שבוע, והיו צריכים להסתיר אותי, כל פעם מישהו דפק בדלת, אז זה היה פחד שמישהו יראה אותי, כי זה אסור היה לכם להיפגש עם זרים, וגם לזרים היה אסור להיפגש עם יהודים. ספר לנו מה קורה בתימן היום. אנחנו מבינים שיש שם כמה עשרות יהודים, בעיקרם בצנעא, והם טוב להם, או שלא טוב להם, אבל הם לא רוצים לעלות לישראל. קודם כל, אני לא משוכנע שטוב להם, אבל זה נכון מה שאתה אומר, שהם לא רוצים לצאת. יש להם את האפשרות לצאת כבר יותר מ-20 שנה. מאז שנדרה ולוי הגיעו, הם היו בין הראשונים שהגיעו. יהודי תימן יכולים לצאת בכל רגע, הם רק צריכים להחליט. עצם העובדה שנשארת שם הקהילה שסדר גודל של 70, אולי 80 יהודים, גם בריידה וגם בסנה, זה לא מעיד על החוסר היכולת לצאת, אלא זה מעיד על החלטה להישאר בתימן. והיום, נכון לעכשיו, הם לא יכולים לצאת. כי בעקבות ההפצצות של הסעודים, שדה תעופה של צנעא נסגר, הנמלים סגורים, כך שגם אותה משפחה שדיברתם עליה מקודם, שבאה לפני כחודשיים, בר מצווה כאן, תכף נשמע. תיירים, הם חזרו לתימן, והם לא יכולים כרגע לצאת. הדרך לצאתם החופשית. עוד מעט נראה תמונות נוספות שצילמת שם בתימן היפה והכל כך מיוחדת, אבל כשמדברים על יהדות תימן, אי אפשר שלא לשוחח איתך, ציון גולן, כוכב הזמר התימני, זמיר ונסיך בכל מה שקשור למוזיקה של יהדות תימן. מה נשמע ציון? מצוין, תודה לאל. אתה מופיע בכל במה, משתדל גם באמת לתת, להביא את המוזיקה של יהדות תימן לכל אתר ואתר, נכון? הופעת גם בקיסריה?
שם זה היה המופע הכי גדול שלי, עם 17 נגנים, והצלחתי להביא שם 4,000 תימנים. תימנים אחרים? מיוחד, כן, בעיקר תימנים, היו גם עדלי אחרים גם. כן. ברוך השם, אני משתדל לעשות חיל, הכל למען שימור המסורת התימנית, השירה התימנית, ולדעתי, שאבתי הכל אולי הרבה מאוד, מגיע הרבה תודה והערכה לגדול זמר התימן על העבר שלי. חש כתמיד שלו, באמת, הוא מגיע לו תודה והערכה ואני מאחל לו בריאות ואריכות ימים. כן, תגיד, אתה מרוצה ממה שהדור הצעיר משמר את המוזיקה של יהדות תימן, או שאולי אתה האחרון בסדרה? אני חושב שאני כמעט אחרון, ואני בצער אומר את זה. אני עושה כל מאמץ, אם יש לך פה ספר שנקרא זמירות ציון, שבו אני משתדל לדור הצעיר שלא מבין את השפה ולא מבין על מה נשאר, יש פה תרגום מערבית לתימנית לעברית, עם ניקוד, זמירות ציון, עם ניקוד, עם תווים, ספר ממש מיוחד שמאוד מומלץ לכל בחור צעיר שלא מבין את השפה. סיפר נפתלי, וגם אתה סיפרת שלפני חודשים אחדים הוזמנת לבר מצווה בבאר שבע, ושם היו תיירים לא אחר מאשר תיירים מתימן, יהודים. בדיוק, הופעתי אצל משפחת מרחבי, יחיא מרחבי, בעל השמחה, וראית שם את כל העולים החדשים, אלה מאושיות, מבאר שבע, אז באו אליי קבוצה של תימנים, אמרו לי, תשמע, אנחנו באנו מתימן וזה, אנחנו רוצים להצטלם איתך. מאוד שמחתי, זה רגש אותי מאוד לראות אותם, דיברנו קצת ככה, המלצתי להם להישאר בארץ, שזה הכי טוב, הכי נחמד, והם ככה באמצע. והם אמרו שהם חוזרים לתימן. הם אמרו שהם חוזרים לתימן, ואולי הם יבואו, בבוא העת, אבל אני רואה שהמצב צריך לעשות שונות. כן, מעניין. מסתבר, נפתלי, שכשאתה הגעת לתימן, כן, אמרו לך, ציון גולן הוא הכוכב שלנו, לתימן. הוא הכוכב שלנו. אני לא בטוח כמה תמלוגים יש לך מזה, אני זוכר שהיית פעם מוזמן בבית של מוסלמים בסנה, והם אמרו לי שהם חייבים להראות, לא להשמיע, להראות לי מוזיקה יהודית. שמו קלטת במחשב וידאו, ומה ראיתי דבר ראשון? את הסמל המוכר שלכם, של הערוץ הראשון של הטלוויזיה הישראלית. ואחר כך הופעה של ציון גולן בהיכל התרבות בתל אביב, ומסתבר שאוהבים אותו מאוד, יודעים שהוא ישראלי, יהודי, לא מפריע לאף אחד, אוהבים אותך שם. אני יהודי, אוקיי. גם בטלוויזיה התימנית, ציון גולן הוא כוכב. אז אם אתה כבר עורך שלנו כאן באופן, ואנחנו מאוד שמחים, אז אולי נשמע משהו מזמירות תימן, ככה, בלי מוזיקה ובלי שוי, כמו שאתה יודע. משהו להודות לקדוש ברוך הוא, שמעאל. שמעאל זה של רבי שלום שבזי. כן, שגם מבצע את זה אבל אמרם, ואני מאוד אוהב את הסגנון שלו, אז אני אבצע את זה פה. בשמחה. לדעתי אולי יש כאלה שאומרים שעושים להם עוול, שמחפיצים אותם ממש לראש הסולם. אנחנו עברנו את כל השלבים האורגינליים, לאט לאט, צעד צעד, למדתי אצל המורי, למדתי חרג'יו, למדתי פרשה, למדתי הכל. זה נתן לי את ה... לדעתי מי ששר בתימנית, אם הוא לא מבין את המילים, מרגישים את זה. אפילו שאתה לא מבין את השפה, אתה תרגיש על השירה שלו, שזה לא יוצא מהלב, זה לא זה, זה דקלום.
אלה ששרים, איך אומרים, בכל התוכניות הריאליטי, לדעתי זה קצת עוול, לפעמים זה תופס, לפעמים לא, אבל אני הייתי ממליץ להם לעבור את המסלול שלנו, שזה דבר יותר יסודי וחשוב. כן, אנחנו נראה עכשיו עוד כמה תמונות מתימן, ונפתלי אימיר הצלם וחוקר יהדות תימן יספר לנו מה אנחנו רואים, ותוך כדי גם תספר לנו מה קורה שם בימים האלה מבחינה פוליטית, צבאית, מדינית. זוהי צנעא? זוהי צנעא, עיר הבירה של תימן, על פי הגדרת יונסקו, אתר מורשת תרבותית של כלל האנושות, בדיוק כמו העיר הלבנה תל אביב. אבל מה שקורה כרגע בצנעא, ובכלל בתימן, זה בעצם רק צף לאחרונה לכותרות, כי המלחמה בתימן התחילה בעצם כבר בשנת 2004, עם מלחמת אזרחים של החות'ים בתמיכה איראנית נגד השלטון של הנשיא עבדאללה סאלח בצנעא. בעקבות האביב הערבי, הנשיא עבדאללה סאלח נאלץ לפרוש ופינה את מקומו לנשיא החדש, אל-האדי, שגם הוא בעצם נלחם נגד החות'ים, אבל בינתיים הצטרף הנשיא עבדאללה סאלח לחות'ים כדי לחזור לשלטון. אז יש מלחמה בתימן, ובסוף של עבר החות'ים השתלטו עכשיו בפברואר על צנעא, האדי ברח, הסעודים מובילים קואליציה נגד החות'ים בתימן, תוצאה נוראית, כלומר בשבועות האחרונים יש יותר מ-150 אלף פליטים בתימן שנאלצו לנטוש את הבתים, יש הרס, אפילו בעיר הבירה צנעא. ותימן הפכה להיות בעצם מדינה מפת העולם בגלל המקום האסטרטגי החשוב שלה. הסעודים מוטרדים מהשתלטות על איראנית גם בגבולם עם תימן. המצרים מודאגים מהכניסה לים סוף, וכולם מסתכלים על תימן גם כחממה לטרור בינלאומי. האגף האלים והפעיל ביותר של אל-קאידה יושב בתימן ונלחם גם נגד הממשלה הקודמת וגם נגד החות'ים. כך שתימן בדרך לתוהו ובוהו, שכרגע אף אחד לא יודע איך אפשר לצאת משם, ובמיוחד ליהודים. קבוצה קטנה של יהודים. הם גרים בשכונה או הם גרים, היהודים בסנה, חולצו בעצם מצפון תימן, מאזור של לוי ונדרה לפני כ-8 שנים, על ידי הנשיא עבדאללה סאלח, שחילץ אותם משם, הם חיו תחת איומים של החות'ים, ומאז הם חיים במתחם ממשלתי מוגן בעיר המודרנית של צנעא, על חשבון המדינה. ויש עוד קהילה יהודית נוספת קטנה, ש-80 קילומטר צפונית לצנעא בעיר ריידה, שגם הם בקושי יוצאים מהבתים. הם חיים תחת איומים כל הזמן, ואחת השאלות הגדולות ביותר שאני באופן אישי לא מצליח להבין, למה הם עדיין שם? כן, אבל עדיין מדובר באמת במספר קטן מאוד של יהודים שחיים, אולי מדובר במשפחה אחת או שתיים, או שהם יחידים? יש כמה משפחות. אני מניח בריידה, אם אתה מחלק את זה לבתי אב, יש אולי 5-6 בתי אב, וגם בצנעא יש אולי 2-3-4 בתי אב, לא יותר מזה. מדובר סדר גודל של 70 נפשות שעדיין בתימן. כן, קצת על הארכיטקטורה התימנית. יהודים מעורבים בכל, כרגיל. יהודים היו מגן דוד. גם בבנייה של העיר העתיקה של צנעא. היהודים מוכרים בדרך כלל כצורפים בתימן, אבל גם היו בנאים. וחלק מהקישוטים, העיתורים היפים האלה של העיר העתיקה של צנעא, זה פרי עבודה של אדריכלים יהודים, כמו משפחת חיפשוש המפורסמת שעיצבה, בנתה בעצם את דאבל ימן, השער הגדול לעיר העתיקה. כך שהעיר העתיקה שאנחנו רואים היום היא בת 500 שנה, מבנים בני 500 שנה, אבל סגנון הבנייה לא השתנה ב-2000 שנים האחרונות. כך שזה כמו ביקור בצנעא, זה כמו ביקור במנהרת הזמן, אתה יכול לראות עיר חיה ותוססת שאתה נראית בדיוק כמו לפני 2000 שנה. איך מבחינת הטכנולוגיה, אינטרנט, פייסבוק, אינטרנט, קדמה, טלוויזיה? קדמה יש בצנעא, מקומות אחרים זה עדיין קצת ככה לימי הביניים. כלומר, יש הרבה מאוד כפרים עדיין בתימן שאין מים זורמים, אין חשמל, שקשה מאוד להגיע. אני זוכר לפני כמה שנים הייתי באמל"ח, אזור בצפון תימן. חשמל רק היה מהגנרטור של השכן עבד, כלומר, ולכמה שעות בודדות. נדרה, כשלוי רצה לנסה לך להתחתן איתך, זה עלה לו הרבה, נכון? הוא שילם ביוקר, מה שנקרא מוהר. כן, כן. את זוכרת את זה? שיתפו אותך? היית ילדה בת 12, כל כך צעירה. אני זוכרת שושלי עם איזה 130 אלף לאבא, ואיזה 60 אלף לאחי, מהצד. כן, שהסכים.
כן, ומפה לשם הסכימו, התחתנו ברוך השם. השקענו. שבעה ילדים, שלוש נכדים, תודה להם. היום אומרים שיש היום איזה זרם כזה של בני נוער צעירים שמתחתנים מוקדם, כן? וטוענים נגד זה שזה לא בריא, שהם לא יודעים מה הם עושים, שהם צעירים מדי, שהם עוד לא התחילו לבנות את הקריירה שלהם. בתימן הם לומדים, הם מבינים את הדברים, התחלה לא כמו פה. שמה, בתימן מחתנים אותם בשביל שעדיף כאילו להתחתן בגיל מוקדם. מישר אומרים שזה לא טוב, כאילו לשייר. שם היה גם בעיה שמגיעים נגיד לגיל 13 ילדים כשסיימו ללמוד אצל המורים, אין לו מה לעשות. נכון. זה לא שהוא הולך ללמוד קריירה, או שהוא הולך להמשיך לעשות בית ספר, או שהוא הולך להמשיך משהו. הם גם היו מפחדים שלא חלילה יתאסלמו. נכון, וגם לא כמו פה יוסעים עם חברים, ויכול לעשות עם 2-3 חברות. אני לא מדבר מהם רואים. אותו דבר גם הבחורה. אז מחלים אותם בקרוב. זה שהיו מתחתנים בתימן, או לא רק בתימן, היו גם במדינות מאוד, גם ברוסיה בזמנו היו מתחתנים בגיל מאוד צעיר. זה לא רק בתימן. אתם שומרים על המסורת ועל המורשת, על הפולקלור, שולחים את הילדים למורי, הנכדים? הילדים שלי לומדים במורי, כן. והנכדים? אני גם יושב איתו, מלמד אותו לי בעצמי גם. והנכדים? שבת, עולה לתורה, עולה לשישי. אותי מעניין הדור הבא, הדור השלישי, גם הוא שומר על המורשת? לא, לא נראה לי. לא? לפי מה, רק את זה. התקלקלים, אה? מאוד. כן, חבל. חבל מאוד, אבל נשמע. אבל כן, אין מה לעשות וזה בהחלט מעניין. שאלה נוספת, נפתלי, ועוד מעט נדבר גם עם ציון. סאטמר, חסידות סאטמר, המעורבות שלה, מה שקורה בתימן, מה אנחנו יודעים? חסידי סאטמר הפכו בעצם קהילה יהודית לומדת עובדת ועובדת שהכרתי שנות ה-80-90 בתימן לקהילה יהודית לומדת ונתמכת. והקהילה היהודית הקטנה שנותרה בתימן בשנים האחרונות חיה בעצם לא מעט גם על חשבון חסידי סאטמר, שאומנם פיתחו בתי ספר, בית ספר למשל בריידה לילדים, אבל גם מושכים את הצעירים בעיקר, בעיקר את הילדים למוסדות הסאטמרים גם בלונדון, גם בארצות הברית. הם מגייסים תרומות, אני מניח. אני מניח שחלק מהתרומות גם מגיע לתימן, אבל הם בעצם עומדים בעיניי, הם אחת הסיבות לכך שהקהילה הקטנה שנותרה היום היא עדיין בתימן. בגלל חסידי סאטמר. אבל גם פה ביהודים שעלו לישראל בשנים 3 בעלייה שלנו, הם לא מעט מאוד זמן ניסו לסחוב את כל היהודים, והם הצליחו מעט מאוד בכמה משפחות שלקחו לאמריקה, ועלו כמה משפחות לאנגליה. כן. ציון גולן, אתה רוצה לחזור לתימן קצת? היית רוצה? הייתי מת לך, זה המקום הכי שאני הייתי רוצה לראות. נשאר על תימן, נשאר ימן ימן, על סנעה, על הכל, אני יודע. תאר לך שהיית מופיע בסנעה, בהיכל התרבות הגדול, ככה... היה מצב כזה כמעט. כי אתה מופיע בטלוויזיה שם, וברדיו, נכון? פנו אליך לראיון, לרדיו של תימן. רצו להביא אותנו מטעם הממשלה שם. אותי ואת אהרון עמרם ואת ברכה כהן ולעשות, באה נציגה מירדן, צילמה את הפספורטים וכל זה, וזה לא יצא בסוד בגלל איזשהו מתח בלבנון. זה מאוד חבל, זה החלום שלי להיות בכלל. כן, כן. מעניין, מבחינתך, הילדים, הנכדים, כמו ששאלנו את נדרה ואת לוי, אתה מרוצה מאיך שהם ממשיכים את המסורת של יהודי תימן גם בארץ? מרבים מאוד, זה הבית של כל ה... שמשם אני... בעזרת השם משתדל מאוד מאוד, יודעים טוב ללמוד תורה ויודעים, אוהבים את השירה גם התימנים, את הילדים. אני משתדל לעשות את המקסימום שאני יכול בדור הזה לשריף. המורה עוד נמצא בקרוב. יש לנו מורה אצלנו בארץ. בכנסת אני גם לפעמים משתדל, איפה שאני יכול ללמד ילדים, גם שירה וגם... גם אתה קצת מורה מלמד, נכון? זמן אחרון. והפיוטים של רבי שלום שבזי, גם את זה אתה ממשיך ומשתדל. כל ליבי. להנחיל. איזה שיר תימני אתה הכי אוהב? קשה, קשה. שאלה מאוד קשה. החי בן התימן. החי בן התימן זה... זה אבי להיט. אבא שירון. הלהיט החי בן התימן זה להיט שהגיעו העולים החדשים. הם שהגיעו. קשר אליי גיבור ישראל אביגדור קהלני ושאל אותי, מה אתה יכול לבוא בבוא? מגיעה משלחת מתימן, איזה מתנה אתה יכול להעניק להם? אמרתי, אני כזה מרשיר, לעשות להם שיר מיוחד. ואז נוצר השיר הזה, פניתי למרדכי צערי. ולחנתי את השיר, ברוך השם, צלעית גדול.
גם אבא שמעון, שזה להיט של כל העדות, לא רק... עוד מעט אנחנו נשמע את אבא שמעון לפני סיום, אבל אולי ספר לנו לאן פניך מבחינת הופעות, מבחינת תקליטים. הוצאת עד היום כבר 28 ו-29 עד הדרך, בעזרת השם. וזהו, זה אני עובד ברוך השם, חתונות, בר מצוות, אירועים מיוחדים של יהודי תימן. זה הדרך שלי, אין לי הרבה דרישות. כן, תמיד היית כזה צנוע, אבל עדיין מכירים לך כבאמת אחד מגדולי זמרי תימן, ואנחנו מודים לך שבאת לכאן לאולפן ציון גולן. תודה רבה לך נפתלי אילגה, מתי הסיבוב הבא בתימן? בוא נחכה כאן כאשר הרוחות יירגעו, אחר כך נראה. כן, איפה היית לאחרונה? באיזשהו מקום? הייתי בצפון קוריאה. כן? באמת? כן, הייתי בצפון קוריאה. ויצאת חי? יצאתי חי, דרך אגב עם דרכון ישראלי אפשר לבקר בצפון קוריאה וגם לצפון קוריאה. והייתי באלסקה, שזה חלום. כן, מעניין. אז אנחנו נקדיש תוכנית מיוחדת גם לביקורים האלה שלך. תמיד תחפש את הנקודה היהודית בשבילנו, בסדר? יש באלסקה קהילה יהודית, בפרוזן שוזן, העם הנפרע, נכון, העם היהודי הקפוא. תודה רבה לך, נפתלי אילגר, ותודה רבה מאוד לכם, נדרה ולוי פאיז, שבאתם לכאן. תמשיכו לשמור על המסורת של יהודי תימן. עם כל המשפחה והחברים, תודה רבה לכם שהגעתם לך. זהו, עד כאן הבית היהודי לערב, ועם ציון גולן כאמור, ואבא שמעון אנחנו גם נסיים. הבית היהודי גם באתר האינטרנט של רשות השידור, וברשת מורשת של כל ישראל. קצת יהדות רק אצלנו פה, בערוץ הראשון. לכולכם, שבוע טוב ומבורך.